היי, היי, אחר הצהריים טובים, מה עניינים? אנחנו כאן בלייב, ממשיכים לדבר איתכם על סדנת הבטן השטוחה ובכלל על איך להשיג בטן שטוחה. אז עכשיו בלייב הזה אני הולכת לראיין את אורה הדר, שהיא תלמידה שעשתה את סדנת הבטן השטוחה בפיילוט שעשיתי לפני חודש וקצת, וירדה 10 סנטימטרים מהבטן, שזה פשוט מטורף. אז עכשיו אנחנו נתקשר אליה, הנה השעה בדיוק 5, והיא תספר לכם איך היה לה הסדנה ואיך היא הצליחה להוריד את הבטן שלה. והי לכל מי שאיתנו, מה קורה, מה העניינים, אני כולי כזה חורפית. הנה אני מתקשרת אליה. היי אורה, מה העניינים? ברוך השם. איזה כיף להיות איתך, את בשידור חי. כן. איזה כיף. אז בדיוק סיפרתי פה לבנות שאת עשית את הסדנת הפיילוט, ושאת תספרי לנו איך היה לך. קודם כל ירדתי 10 סנטימטר. מטורף. אני לא כך שמנה, כמו שהבטן שלי רפוחה. אז זה היה כיף. הערך המוסף שאני חושבת שהוא המשמעותי, בהתחלה זה היה לי קצת קשה כאילו לזכור כל שעה עם השעון עשיתי כדי לזכור באמת לעשות את העצירה הזאת ולעשות את התרגילים, אבל אחרי יומיים, שלושה, פתאום זה נהיה כאילו לבד. איזה מדהים. זה איזשהו קשב פנימי כזה. וואו. אתה מרגיש שפתאום הבטן מתכווצת לבד. וזה מכיר לך איזשהו תחושה שאתה מקשיב יותר לעצמך. נכון. זה הערך המוסף מעבר ל-10 סנטימטר. איזה כיף, אז רגע, את עדיין מקבצת? האמת, שלא, אבל אני אגיד לך למה, לא בגלל שוויתרתי, אני מאוד אוהבת את התחושה הזאת, פשוט בשבועיים אחרי שהתחששו, את יודעת מה, הבת שלי קיבלה את כסף ויצאתי מהכל. הבנתי, יצאת מהמומנטום. איזה כיף. ותגידי, האמנת שתרדי 10 סנטימטרים? אני אומרת, האמנת שהתחלת הסדנה של הבטן, האמנת שככה תרדי בהיקפים? לא, האמת היא שאני ממש עשתה, כאילו, אבל לא מדעת אותי, זה לא ממש ניהל אותי, אבל אני רוצה לספורט, כדאי. ואני אומרת לך שוב, זה לא 10 סנטימטר, זה יותר הלימוד הזה, שזה תשובה לעצמך, כי זה בעצם של עצמו ערך מדהים. נכון. זה מעדהד בכל דבר. אז זהו, את כל כך צודקת, כי באמת כשאני מדברת על בואי תשטיחי את הבטן, אז אנחנו הרבה פעמים נדבקות רק לתוצאה החיצונית, אבל יש כאן המון ערך מוסף והמון תהליך פנימי. איזה כיף שאת שמה דגש על זה, כל הכבוד. איזה כיף. זה היה עיקר, וראיתי שכשקרה לבת שלי, איבדתי את זה. נכון. אני גם ידעתי להקשיב ולהתפולל ולהגיד, אוקיי, פה אני בשליטה, יש לי קושי מאוד מאוד גדול לעדינות בקשר הזה. כן. בסדר, ויתרתי. בסדר, הנה, אנחנו מתחילים בעוד שבועיים, ויאללה, ואת שוב פעם, אני תמיד אמרת שכל ירידה זה הזדמנות לעלייה מחדש, עלייה יותר מדויקת, אז הכל טוב. איזה כיף. טוב, תודה, אורלה, תודה רבה על השיתוף, ערב טוב. תודה, אהובה שלי, ביי ביי, ערב טוב. אז האמת שאיזה מקסימה היא, נכון שהיא מדהימה? אז מעבר לזה שירדה את 10 סנטימטרים, היא באמת דיברה על הערך המוסף, כי לי חשוב שתבינו, אין לי שום מטרה שרק תבואו ותשטחו את הבטן שלכם, שזה בלאו הכי יקרה אם תעשו את הדברים שאני אומרת, אני באמת רוצה שתלמדו להיות קשובים לגוף, ליציבה שלכם, התרגילים שאני מלמדת על הבטן,
הם הציעו לי את הכאבים המטורפים שהיו לי, אני נולדתי עם הקמת, למי שלא יודע, גם כתבתי על זה ספר, ועכשיו הוא הולך לצאת במהדורה מחודשת, תשמעו על זה בהמשך, אבל בסופו של דבר, כשאנחנו יודעים להחזיק נכון את הבטן, כשאנחנו עושים את התרגילים המדויקים, כשאנחנו יודעים להפעיל את השרירים נכון, אז הבטן מקבלת מראה אסתטי, והבטן נכנסת פנימה, ויהיה לנו על זה שידור חי, ממש אני הולכת לסביר לכם בדיוק איך הגוף שלנו בנוי, וזהו, יאללה חברים, אנחנו עוד שבוע וחמישה ימים סוגרים את ההרשמה לסדנת הבטן השטוחה, עברנו כבר את 300 נרשמות, שזה פשוט מרגש, לצערי היה לנו כל מיני תקלות בדפים, גם כי עברתי חברת סליקה חדשה, וגם כי החלפנו דף, בקיצור כל מיני חבלי לידה, אבל כל מי שרוצה להירשם עכשיו הכל תקין, והכל עובד כמו שצריך, ועם כל התקלות נרשמו מעל 300 בנות, שזה בכלל מרגש אותי בטירוף, סדנת בטן, הרבה שאלו אותי אם הולכת להיות בקרוב עוד, אז לא הולכת להיות בקרוב עוד סדנה כזו, סדנת בטן הבאה שלנו תהיה בקיץ עוד כמה חודשים טובים, מסיבה מאוד פשוטה שזה המון המון עבודה, זה המון התעסקות, זה 14 ימים שאני נמצאת בתוך הקבוצה ואני עונה לאנשים, כמובן שיהיו גם את המנטוריות שלי שיתמכו, אבל אני עושה את הלייבים ואני תומכת וזה באמת, זה שבועיים בוא נגיד ככה שאני די מושבתת ואני לא יכולה לעשות את זה כל שבוע, אז תנצלו את ההזדמנות, תנצלו את הטיימינג, אני תמיד אומרת שכל צעד קטן בדרך מדייק אותנו ומפקס אותנו, ואני אתן לכם דוגמה הכי פשוטה, אני עכשיו מתחילה קורס של ניהול זמן, ולכאורה אני מנהלת את הזמן שלי די טוב, אבל אז למה אני עכשיו כאילו עושה את זה? כי אני תמיד באמת, בלב שלם אני מאמינה שכל פעם שאנחנו לוקחות איזושהי מסגרת שעוד קצת מקפיצה אותנו, שעוד קצת מדייקת אותנו, כי הרי הבעיה שלנו זה לא ידע, הבעיה שלנו זה עשייה, אנחנו דור שלא יודע לעשות, אנחנו דור שיודע לצרוך ידע, אבל כשזה מגיע למעשים תכלס, שם אנחנו נכשלים, שם אנחנו נופלים, וכמו שאתה ניקוי רעלים, והייתה שם עשייה פסיכית, באמת רק מי שהייתה בתוך הקבוצה של הניקוי רעלים, יכולה להעיד איזה טירוף היה שם, אז אותו דבר בסדנת הבטן השטוחה, באמת הולך להיות שם עשייה מדהימה, המון נשים מהממות, והנה חלי עושה לנו לבבות, והיא אחת המנטוריות שתלווה תלווה ותיתן תמיכה בסדנת הבטן, אז אני פשוט מזמינה אתכם, לפנק את עצמכם, בסדר? זה מתנה, מתנה ב-97 שקלים, סדנת בטן, זה בערך מחיר של ארוחת בוקר, שווה כל שקל, באמת, הטיפים והכלים שאתם תיקחו, מעבר ל... אתם יודעות, מעבר לסדנה עצמה שאתם תירדו בין 5 ל-10 סנטים, זה נורא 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 שווה, ואני רק אעדכן אתכם שהולכים להיות לנו סדרת לייבים, זה יתחיל ממחר, סדרת לייבים, אני עוד מתלבטת לגבי השעות, כי אני מודה שקצת קשה לי בלילות לעשות לייבים, אלא אם כן זה מוצאי שבת, אז נראה לי שבמוצאי שבת אני אעשה לכם איזשהו לייב, הולך להיות לנו לייב על התמודדות רגישית, הולך להיות לנו לייב על הבנה של כל הקופסה הזו שמחברת בין הידיים לבין הרגליים, כדי שנבין איך מבנה הבטן שלנו בנוי ואיך אפשר לקבל מראה אסתטי, זה הולך להיות לנו גם לייב עם ליאור אפרים המדהימה והמהממת ביום ראשון, שהיא מטפלת רגישית, מאמנת לנשים, אישה מדהימה, חבל על הזמן, הולכת איתה לייב פיזי, מגיעה אליי, ובקיצור מלא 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 דברים ותוכננים שבאמת יעזרו לכם לקבל החלטה ולהצטרף לסדנת הבטן, כל מי שהצטרפה כבר וישומעת אותי כאן בלייב, אז תכתבו כאן מתחת, אני הצטרפתי, כדי שככה תעשו חשק לעוד בנות, והאמת שמה זה בא לי להישאר אתכם בלייב, אבל אני חייבת לעשות, להספיק כמה דברים ולעבוד קצת, כי היום זה יום של לימודים שלי וחזרתי מהלימודים עכשיו, אני חייבת לסגור כמה פינות. אז זהו חברים, אני מאחלת לכם אחלה ערב שבעולם, שנה טובה, כמה שניתן לומר, כי זה כל השנה האזרחית, אבל עדיין זו הזדמנות רגע לעצור וככה להסתכל על השנה שעברה, להכיר את ההצלחות שלנו, להכיר את הדרך שלנו, ליהנות ממה שעבר ובאמת להיות עם הפנים קדימה ולהציב, הייתי אומרת, חלומות חדשים, חלומות, חלומות זה דבר טוב. יאללה, להתראות, ביי, הצטרפתי יש, ביי ביי.